נתחיל בשירה בציבור. היום נקדיש את השירה לפריחה המטורפת שבחוץ, לכבוד האביב שהתחיל קצת מוקדם מדי כרגיל. תמיד הוא מתחיל קצת מוקדם מדי כרגיל. תמיד כרגיל. ותמיד גם אני אשם. ובכלל, אתם בטח מודעים לנוכחותם של הצלמים, אז תהיו יפים ואל תשתקו. תשאירו. היום זה פרידה. מיכל שואלת למה מצלמים, שאלה במקום. היום אנחנו נפרדים מנדב ומדליה כמארגנים, ואנחנו היום כנראה נזכה, שמעתי הרבה מתנדבים להחליף אותם, כן לשמוע או לבחור מתוך המתנדבים, באיזה מין משהו כמו הישרדות כזה, היה לי איתי מתנדבים, מי יהיו המתנדבים שבחרו? לא יוצאים עד שיש... כן, עד שיש או מתנדבים או עשן לבן. ונדב קורא את מגילת, את מגילת היסוד של ההתארגנות שלנו. החלטתי שזה יהיה רקע טוב לכמה מילים שאני רוצה להגיד. נדב, בסיום מפגשי הבני דידים באזור המרכז, כמובן עד שמישהו ירים את הכפפה. רציתי לומר לך כמה מילים לאחר שותפות של 10 שנים בהפקת המפגשים האלו. בני וידידי כפר גלעדי, לחידוש הקשר בין אלו שחיים בכפר גלעדי לאלו שכפר גלעדי חיה בהם, החלה במפגש בכפר גלעדי שיזמו מיריק ורחלי בתחילת 2006. כפי שמיריק תיארה זאת, העציבה אותי במיוחד התופעה של בני כפר גלעדי שמגיעים עד לבית הקברות ורוצים כל כך לעבור את השער ולהיכנס למחוזות ילדותם, אבל אינם מעזים. אגב, אני אישית התחברתי מאוד מבחינה רגשית לתיאור הזה. בזכות התבונה, הזהירות והרגישות של מיריק ובהובלתה, היוזמה צלחה למרות הכל בהתקדמה. כנס ייסוד התארגנות הבני דידים התקיים בכפר גלעדי בט"ו בשבט, בתאריך 17 בפברואר 2006. כבר לפני 10 שנים. השלב הבא היה מפגש של צוות ההיגוי במעברות, ושימו לב לתאריך, 3 במרץ 2006. 10 שנים אתמול. לאחר קבלות השבת בביתה של מירי, כשנמשכו כשנה, התכנסנו במקומות שונים במרכז, בקיבוץ מגל, במעברות ובבתים פרטיים של החבר'ה, עד שהגענו לקיבוץ המעפיל, ובעקבות ההצלחה והאירוח הנעים של רחל ויואל, החלטנו להפוך אותו למועדון הבית שלנו. כולנו מלאי הערכה שהגענו לחגוג בדיוק 10 לקיום המפגשים האלו, בהובלתו הברוכה של נדב, שהתמיד לאורך כל השנים האלו בחיפוש וגיוס אורחים, ברובם מכוחותינו, שהוסיפו למפגשים תכנים מעניינים, ומעבר לכיף שבמפגש גם החכימו אותנו. בשם כל מפגשי קבלות השבת, אני רוצה גם להגיש לנדב שי צנוע, ואני רוצה גם בהזדמנות הזו להודות לכולכם שבאתם הנה בהמוניכם, בשביל באמת לכבד את הפרידה הזאת מנדב. אז הנה הברכה.
ועל הגבעה בפנים שהבטחתי לך. עכשיו אנחנו עוברים לשירים יותר רלוונטיים. שירי פריחה, לא שירי פריחה. כלומר, את שיר הפריחה לא נשאר. צבעונים. בתחילת הערב ליואל ולרחל, אז אני מודה להם עוד פעם על כל 40 המפגשים, לא, בעצם פה היו פחות מפגשים, פה אנחנו כבר למעלה מחמש שנים, אבל כל המפגשים האלה, התרומה שלהם היא בלתי ישוערת. אתם רואים, כל ה... כל הכיבוד וכל השיעה, כל מעשה ידיהם, רוצה להעביר את התפקיד למישהו אחר, מי ש... ירים את הכפפה לא בעקבות הסרט שלא היה, שלא היה באשמתי כמובן, אלא פשוט חשבתי על זה עוד לפני כן, פשוט נגמר לי ולנו מאגר האורחים כפי שקראת להם, ואם יבוא מישהו אחר עם רעיונות נוספים אני כמובן אעזור ושתף פעולה, וזה לא סוף פסוק, אנחנו עוד ניפגש, אני בטוח. תודה רבה. שבת שלום לכולם. פרשת ויקהל התחברה לי נהדר להתקהלות הזאת ולמה שאני רוצה להגיד. כי ויקהל זה מה שאנחנו עושים פה. ואנחנו מתקהלים שוב ושוב ושוב, וההתקהלות הזאת היא כל כך טובה לנו. התקהלות לא יכולה לקרות ללא תרומה. ותרומה משמעה השקעה וויתור. וזה מה שכולנו בעצם עושים כשאנחנו מגיעים הנה. אנחנו משקיעים, אנחנו מוותרים, כדי להתקהל וכדי להתרם את התרומה המיוחדת הזאת, שהיא סוג של התרוממות רוח. וכתוב כל אשר ידבנו ליבו. זה לא נדב? נכון? אפילו אמרתי, ידבנו ליבו, זה נדב ולוויה. טוב, אז באמת, נדב, תרומה גדולה מאוד תרמת לכולנו. ערבים רבים ונעימים, מעניינים ובלתי נשכחים. בטוחה שיש עוד אנשים שיש להם מה לספר בתוכנו, ויש גם אנשים שידבם ליבם. והם יהיו פה והם... יעשו את זה, ונדמה לי שנדב יכול להעיד שזה לא עבודה כל כך קשה, נכון? נכון. זה לחשוב, למצוא את האדם, לפנות אליו, בדרך כלל יש היענות יפה, ונדב בוודאי ידריך ויכוון וילווה, אני משוכנעת בזה. כן. אז אם אתם זוכרים שבפעם הקודמת שדיברנו, שהתקהלנו פה, כמו שאומרת לי, דיברנו על איסוף של שירים ישנים שהושרו בכפר ילדים מתחילת המאה הקודמת, או האלף הקודם אפילו, והשנים הראשונות של כפר ילדים ועד נניח 48, וביקשתי אז, ואני מבקשת גם עכשיו, שכל מי שיש לו איזשהו שירון עתיק או בנבחי מוחו, יאסוף את השירים האלה וישלח אותם אלינו, אני אשמח לשלוח עוד פעם כתובת. חלק מהשירים כבר ניתנו לאבנר איתי כדי שיושרו גם בפסח הקרוב, פסח המאה, וגם אולי חלקו בקול רינה, ואולי גם ביום המשק, במידה ותהיה מקהלה. תודה רבה.